התגייסתי לצה"ל. התגייסתי לצבא הגנה לישראל. וזה מה שאני עושה. זה מה שאנחנו עושים פה בת 7. חיל תקשורת, טיטוי וממטרות. חלף, סופר מפגד, ידע שלא פתח אותי, טוב איתן. תעשו גושים, אבל למה אתה קשה? תעשו גושים. אחי, אני מצלם את זה לילדים. שיראו מה עשיתי בצבא. אפילו המטאטה שלי יפה. בוא תעזור לי, בוא תצטרף, נעשה דואט, בוא. בוא נעשה דואט, אופיר, בוא. אופיר, אני אצלם לילדים, בוא. לילדים שלנו? לילדים שלי אני אצלם, בוא. מה אח שלי? מה העניינים? מה קורה? מה? תן שיקה, תן. מה אתה עושה בצבא? וואלה, אני עובד רס"ר כפרה, אתה לא רואה מה אני עושה? תראה, כל היום אני דפק את הראש במדרכה, תראה ביש. מה, אתה יש לך את הגדולים, אה? תראה. אני קפקזי. טוב, הגיע המפקד שלנו, רגע נמשיך בחלק ב'.